היום נשמח. כתבה ריקי זקן. היום אתה חכם מאתמול, פשוט כי גדלת, זה הכל. אתמול פתרת תרגיל ראשון, היום הגעת לתרגיל האחרון. היום הוא היום, כי אתמול נגמר, מה שהיה אתמול, שם הוא נשאר. אפשר לטחון את האתמול, עדק, לטחון, אחר כך בחול לטמון, ודי, כי היום שמח, לוודאי. אולי אתמול חלף ענן אפור, אך היום בתוך ענן לבן, אפה, ציפור. ובין פרחי אביב יושבת גברת דבורה, לסוח עם הרפרפר, והם שחים על המתוק ולא על המר. אולי אתמול היה רם, והיום הוא נגמר. היום הוא היום, האתמול הובטח, המחר מופרח, אולי הפכפך. אז בואו, מהיום, נשמח. יום אלוף. כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי, מטורללי. יום של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף. בלון בשמיים. כתבה ריקי זקן. הנה בלון שברח לשמיים, וילד יושב בקצה המים. אבקנים עפים לרוב, שמש מקשקשת, חזק וצהוב. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. ילד רואה בלון שברח לשמיים. שואל, האם זה הבלון שלו, אשר ברח מזמן, אף רוקד לו, בן ענן. והשמש לא עונה, כן חבר, זה הבלון שלך,
אף רחוק. עד למחר. והבלון שלך רוקד ושר. השמש מבטיחה, אל תדאג, אשמור עליך, תמיד כאן בשבילך, אני השמש שלך. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. גלגולו של פרפר, כתבה וכזכר. מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו אף, מחייך לכולם ונעלם לו לאי שם. על עלה ירוק מונחת ביצה לבנה קטנה, מונחת עדינה על עלה ירוק. ימים יפים חולפים, בוקעת ביצה לבנה קטנה ומגיח זחל נח מונח על עלה ירוק. ורעב הוא הקטן, הוא רוצה לגדול, ואין לו זמן. מחרסם לועס בולס, ביס מזה וביס מזה, עד שמתמלא. נשכב עליה לה, נרדם עד שהגולם מתגלה. ביום בהיר ראו הפלא, הזחל הופך לגולם. על עלה ירוק מונחת פקעת, בוקר אחד היא בוקעת. חושפת כנפיים ואף לא פרפר, לגלות את השמיים. מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו, אף, מחייך לכולם, ונעלם לו, לאי שם. חרדונים בפסגה, כתבה וכזכן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים.
ממהרים אל ענפים גבוהים. מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים. מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה. אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב.
השמש, לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. כי שערי ליבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. בלון פורח, כתבה ריקי זקן. הביטו, אני אף. בלון ענק, נושף לרוח. בלון ענק, צבעוני, מתחתיו בתוך סל. הנה אני. משקיף על העולם, מלמטה העולם, משקיף עליי. היי, אתם שומעים? הנה, זה אני, בתוך הסל, מתחת לבלון הצבעוני. כך או כך, הכל נסלח, בין אם ראיתם אותי, ובין אם לא כל כך. בין כה ובין כך, אני שמח, הבלון שלי פורח. עצים שאומרים, מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים. העצים מספרים
דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לה עצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף, כאילו מיער. ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע, בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ, אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. ונשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה בא השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים. פרחים צהובים, כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי, שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן.
כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים זה הכלל. כשאוהבים זה הרגע הנכון, בכל מצב מוצאים פתרון, אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. קח חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת. יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה. יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו
של עולם. צומח מחדש, כתבה ריקי זקן. ככה כל עצב בסוף הוא נגמר. ככה כל עצב מתייבש וצומח מחדש ללא חשש. אל תשכח, אחרי שאתה עצוב, אחר כך אתה שמח, כי העצב לא נמשך לנצח. וטוב שכך, טוב כל כך, שהעצב שכח, והעצב צומח מחדש. אם תרצה, תצליח להפוך את העצב לדבר שיצמיח, את העשב יפריח. לענפים הבלונים, כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים כמו בועות מתופפים בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים יש חיצים מחוקים, לשם עפים הבלונים כשהם עפים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים, מנופחים, בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים אשר מאחורי ההר הוא חזר, כי יש מקום אל הרפים הבלונים כשהם עפים. טיול
עם לירון. כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון. הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר. הוא אומר, לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם. לירון החבר, הטוב בעולם. מגיע מרחוק ולא מבטר, ויש לו צחוק משחרר. אין כמו לירון, אין כמותו חבר. לפעמים אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון, וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח, ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא, ביי פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון, ולירון אומר, נכון. ואני אמרתי שני. אין כמו לירון, אין כמותו חבר, ויש לו צחוק משחרר. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים.
ככה אני, כשאני שמח. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב, אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.